השסע הגדול שאנחנו נמצאים בו עולה שוב ושוב המונח חמורו של משיח, בנשימה אחת עם שמו של מי שהכניס את המושג הזה לתודעה הישראלית, ספי רחלבסקי. הספר שכתב על התופעה יצא לאור בדיוק לפני 25 שנים, בשנת 1998, והוא נפתח במילים האלה. 3 יריות מדויקות בכיכר העיר פעלו את פעולתן המיסטית המחושבת. יצחק רבין, גיבור המלחמה, הפוליטיקאי הפופולרי, שעל כתפיו נע תהליך השלום, נפל שדוד. במקומו, לפי התכנון הגואל, ניצב שמעון פרס הסנו. פרס בכישרון ידו השמאלית העביר את השלטון למי שראויים לו, גם בכוח החסד האלוהי, גם בכוח האקדח, הימין. הנסיגה מתהליך הגאולה נעצרה, העם ניצל, המשיח כבר לא חייב לחכות. את זה ספי כתב ב-1998, השבוע יוצאת בהוצאת ידיעות ספרים, מהדורה שנקראת עכשווית ועדכנית, וספי כאן איתנו באולפן, בראיון ראשון על הספר. שלום. שלום רב, ליאת והמאזינים. אולי למי שלא מכיר או לא מספיק מכיר, בואו נזכיר מהו חמורו של משיח. קודם כל, הספר חמורו של משיח לא מטפל רק. חמורו של משיח זה תזה חשובה, אבל הוא ממש לא מטפל רק בה. הוא בא להסביר את השאלה שהטרידה אז, ואולי היום מטרידה עוד יותר, מה קרה לדת היהודית? איך דת שנתפסה מתונה ורכה, הפכה להיות מאוד קיצונית, להביא דברים כמו רצח רבין, כמו הקצנה החרדית, כמו הדרת נשים, וכמו היום ההפיכה המשטרית. עכשיו, בתוך הדבר הזה יש חשיבות לתיאולוגיה של חמורו של משיח. חמורו של משיח הוא ביטוי ששאל הרב קוק האב, אברהם יצחק הכהן קוק, שהוא בעיניי הרב הכי משפיע תיאולוגית. היום היה הרב הכי חשוב ממשיכו, זה הרב דוב ליאור, לזה נגיע, אבל הוא בא לענות, עמדו לפני כל הרבנים לפני 100 שנה שאלות גדולות של ציונות וחילונות ופוגרומים, ואחר כך שואה, צריך לעשות לזה סדר. והוא בנה מיתוס. ומיתוס זה סיפור שמסדר לאנשים את הראש. והסיפור שלו, שהיה נחלת מיעוט קטן, כבש בסופו של דבר, כמו שאני כבר מסביר אז, והיום במהדורה החדשה, עם עוד פרק רחב של 50 עמודים חדשים שמחברים. אני כבר אז אבל הסברתי איך זה משתלט על הציונות הדתית ועל החרדים, והופך את הכל למשיחיות. ומה היה הטריק שלו? הוא על כל הדבר המוזר הזה של מין גאולה שעושים חילונים, הסביר בעצם יש פה רצון אלוהי. גאולה שעושים חילונים בדמותה של ארץ ישראל. כן, של מדינת ישראל, שבונים אותה חילונים, מחללי שבת, ובועלי נידות, ומה זה הדבר הזה? זה לא התסריט הדתי. הוא אמר לו, היו תסריטים של גאולה בעבירה, אבל הוא הסביר, יש כאן תהליך. ובתהליך הזה יש שלבים. והשלב הראשון הוא המדינה החומרית. ואותה חומרית, זה כמו חמור, זה אותו מבחינת לו שורש, ולזה נועדו החילונים. החילונים נוצרו בשביל לברוא את המדינה החומרית, כי הדתיים לדעתו, בגלות וכו', היו חלשים, למדו, לא יכלו להילחם, בשביל זה היה צריך חלוצים, צברים, בכוונה אלוהים היה חייב לעשות אותם ככה, אחרת זה לא היה הולך, יש לו הסבר מעמיק, עוד מערי, אבל זה צריך לקרוא בספר. בכל מקרה, ואז צריך לבוא אחר כך, אחרי שתקום המדינה, במשך השנים, צריך לבוא יותר ויותר התפקיד הדתי, והוא להפוך את מדינת ישראל לדתית, דתית ומשיחית. אז זה המשיח, שרוכב על החמור, שהם החילונים שהקימו את המדינה. נכון. ומממנים אותה. נכון. עכשיו, הדבר הזה שבהתחלה נראה מוזר, כי בימי ראשית המדינה הייתה מאוד חילונית, הציבור הדתי היה מתון, ציונות דתית בני עקיבא מעורב, רקדו בריכות מעורבות, החרדים היו אנטי-ציונים וגם בשוליים, כאילו, אבל הנה זה נכון. יש היום יותר מפי 20 תלמידי ישיבות משהיו אי פעם, בארצות האסלאם בכלל לא היה. אנחנו נמצאים במציאות משיחית גמורה. כלומר, לשיטתך, מה שאתה כתבת ב-1998, זה מה שאנחנו רואים עכשיו במציאות בישראל 2023? תראי, לא נעים להגיד, לא לשיטתי, זה פשוט מה שכתוב. כן, אני הסברתי שלשם זה הולך. כשאתה כותב את הספר ב-1998, מוציא אותו לראשונה, מה אנשים אמרו לך על התיאוריה הזאת של חמורו של משיח? זה יקרה? זה לא יקרה? תראי, זה לא רק תיאוריה, זה גם הסביר אז, זה הסביר למה הגיע רצח רבין, זה לא נבואה. זה תיאוריה מדעית, שהסבירה דברים עד אליה, וגם ממנה, זה כמו שאם אתה עוזב את תפוח. זה לא נבואה שיפגע ברצפה, זה ניוטון. רצח רבין, שהוא רגע מכונן, ואתה באמת כותב את הספר הזה אחרי רצח רבין, הוא חלק מאותו תהליך? בוודאי. למרות שהתחלתי לעבוד עליו הרבה שנים קודם, זה תהליך שמנעוריי באוניברסיטה ראיתי אותו כדבר המרכזי, וחקרתי אותו המון שנים, ובשביל זה, לא רק בשביל זה, אבל קראתי חשבתי שצריך להיות בקיא ממש, ברי"ף ובגמרא ובזוהר, ברמה, בכל טקסט יהודי חשוב. תראי,
השינוי הזה שמתחולל ביהדות, שהופך אותה מדת מתונה לדת משיחית, הוא שינוי רב-מימדי, והוא משפיע על כל המציאות. היום הוא הולך אותו לטרוף את ישראל. הסיבה העיקרית, או סיבה מאוד חשובה שהוא בכלל מצליח לקרות, הוא מה שאני קורא בפרפרזה על בודלר, פרחי הרוע צומחים בחושך. הציבור פשוט לא יודע. עכשיו, שאלת מה אמרו בזמנו. א', קודם כל קנו אותו המון אנשים, רבבות רבות, ולא עליי להגיד, היו אנשים, טומי לפיד אמר שזה השפיע עליו להקים מפלגה, שרון טען שזה השפיע עליו לשנות את המדיניות. רגע, בוא נתקדם רגע לאריאל שרון, אל תפתור את זה במשפט. אבל היו גם לא מעט אנשים שאמרו, כן, נכון, יש דברים כאלה קיצוניים, אבל אתה מגזים, זה הוצא את הדברים מהקשרם, זה רק מיעוט וכו'. ואני חשבתי אז שהם טועים, והיום כמעט כל מי שחשב את זה אז, אומר לי, צדקת, התיאוריה הייתה נכונה. עכשיו, צריך להבין שוב, זה הסבר עומק שמסביר איך הדברים השתנו, איך בגלות דברים נראו ככה, ואיך היום זה נראה אחרת. אבל הנקודה המעשית המרכזית, שהיא זאת שהולכת ומצמיחה את זה, היום התחילו ילדים את כיתה א', את בתי הספר. יותר ממחצית הילדים ביסודי, ממש יותר מכיתות א', הם היום מופרדות, חרדיות, דתיות, עם חינוך שלרוב סמוטריץ' ובן גביר הם עוד מתונים לידו. את זוכרת את פינדרוס החרדי שאמר שעריות ולהט"ב יותר מרוע מדש, וחיזק אותו הרב שלו, הרב ברגמן, שגנץ הלך לנשק את ידו. זה החינוך שאזרחי ישראל, שהמיסים שלהם מממנים. זאת אומרת, אם את משלמת מיסים, בערך 18% מהמיסים הולכים למערכות חינוך במובן הרחב, 10% מהמיסים, יותר מחצי ממערכות החינוך, הולכים לחינוך דתי לסוגיו, כולל גרעינים תורניים וזהות יהודית וכו'. והחינוך הזה מלמד שאת, איך שאת לבושה, זה לא בסדר, זה מביא את כל האסונות. עכשיו, זה לא איזה דברים, הם מביאים שנשים בכלל הן טמאות ונחותות, שגויים אין להם נשמה ולא תרצח לא חל עליהם. הסתה מטורפת נגד הדמוקרטיה. את זה מדינת ישראל מממנת. למה הדבר דומה? את זוכרת שהיה את גואל רצון, שהייתה לו כת כזאת. תראי לך שבמקום לשים אותו בכלא ולהציל את הנשים מהכת, היום אומרים לו, מר גואל, החלטנו לממן לך מערכת חינוך מלא מלא, הכי הרבה כסף שאתה רוצה, ואתה תלמד מה שאתה רוצה. אתה רוצה כל אישה ובת שוכבת עם גואל שלישי וחמישי ושבת? סבבה. זה נשמע בדיחה. זה מה שקורה. זה נשמע קשה מאוד. אבל זה מה שקורה היום. מה שמלמדים ברובו המכריע של חינוך חרדי, דתי, משיחי לסוגיו, הוא ברמת ההקצנה של גואל רצון, פינדרוס, בן גביר, שם זה נמצא, את זה את מממנת. את מממנת חינוך שמסית נגדך. אם היה אסון מירון, הרבנים לא יצאו נגד נתניהו ודרי. את מי שהם האשימו זה נשים שלא לבשו צנוע. למה? כי החינוך שהם נותנים מלמד שהעבירה הכי חמורה, החטא הכי נורא מכל החטאים, זה שפיכת זרע לבטלה. זה נשמע מצחיק, אבל זה מה שמלמדים. ולכן, זאת הסיבה, זה השורש, שאומרים לנשים להתלבש, ולא לשיר, ושלא יראו אותם. למה? כי אחרי זה יביא לזרע לבטלה. הוא בתורו מביא לשדים, והם יוצרים את כל האסונות. זה נשמע בדיחה, זה מה שקורה. היה לפני יום בקבר יוסף פיגוע. למה רצים לקבר יוסף? כי הוא נחשב סגולה לתקן את הדבר הזה. זאת אומרת, יש מאחורי הקלעים איזה מין עולם שלם, שהציבור הכללי, לרוב גם המנהיגים, לא מכירים אותו. איך אתה יכול להתנהל בעולם כשאתה עיוור? אבל ספי, זה לא כל הציבור הדתי ככה. הדברים שאתה מתאר עכשיו נשמעים דברים שהם בשוליים של קיצונים. יש לך נתונים מספריים שמוכיחים את הדברים שאתה מדבר עליהם? את זה אולי יכלת להגיד במהדורה הראשונה, היום קצת קשה להגיד את זה. אם הציבור נמחקה כל הציונות דתית המתונה, לא כולה. רגע, פוליטית, היא בחרה כנציגיה, 14 מנדטים. סמוטריץ' ובן גביר, שהם תלמידים ישירים. בן גביר העלה ביום הניצחון את הרב דוב ליאור. מה שוליים? הוא וחנמאל וחבורה הזאת, הם היום השלטון. עכשיו, מי זה הרב דוב ליאור שהם סוגדים לו? שהוא הרב שלהם, על פי הצהרתם. הוא שלח את ברוך גולדשטיין וקבע עליו אחרי הרצח שהוא קדוש יותר מכל קדושי השואה. הוא היה הרב של המחתרת הראשונה, שראשה לבני העיד, שהוא שיגע אותו, למה הוא לא כבר מפוצץ אוטובוסים, הם התכוונו לפוצץ את הר הבית. עליו אמר יואל בן נון מול עיניי, שהוא הרב דוב ליאור, הוא המקור של רודף מוסר, אליו הלך גם הרוצח להתייעץ, שהביא לרצח רבין, אוקיי? והאדם הזה, שאחר כך נתניהו, אחרי שהוא יודע הכל, אמר שהוא הסיירת שמובילה את עם ישראל, הוא היום האדם הכי מרכזי במדינת ישראל כולה, לא בזאת. אוקיי, עכשיו אז להגיד עכשיו, רגע, האם זה נכון שיש לא מעט דתיים שהיו רוצים אחרת?
כן. הרבה מאוד לדעתי, הרבה מאוד דתיים מתונים. ברור, בני אדם הם בני אדם. אם תעשי את השינוי שתכף אם תרצי נדבר עליו, הם גם יצאו החוצה. אבל כרגע הם בתוך הארון. למה? כי מי ששולט פוליטית במערכות החינוך הם הקיצונים. למשל, אותו הרב יואל בן-נון שהזכרתי אותו לפני 25 שנה, היה צריך מאבטחים, נמלט מהבית שלו בעופרה, איפה שהראשי המחתרת נמצאים שם, שולטים, עורכים עיתונים, הם סבבי. אז זה קרה גם בתקופות אחרות משיחיות. בשבתאות זה קרה בחורבן בית שני. מה קרה? רגע, הסיקריקים רצו לעשות וידוי הריגה לרבי יוחנן בן זכאי שנמלט בארון מתים. זאת אומרת, המתונים היו במצב כזה והם במצב כזה היום. אם את רוצה שתחזור יהדות מתונה, את חייבת כמדינת ישראל לעשות שינוי טוטלי ולהפסיק את המימון לטירוף הזה. אז אם תפסיקי לתמוך בקיצונים, יוכלו המתונים לעלות. רגע, אבל לתמוך במי? אני רוצה רגע לעשות הפרדה, כי לא כל החינוך הממלכתי דתי הוא כזה. אני חושבת שאנחנו צריכים קצת מים באולפן. זה לא נכון. נכון שיש רמות שונות של קיצוניות, אבל לא קיבלת את קהלת סתם, לא קיבלת 14 מנדטים לסמוטריץ' ובן גביר סתם, לא קיבלת הימחקות מוחלטת של כל דבר מתון, לא קיבלת סיטואציה שבה גם רבני צוהר שרוצים להיות מתונים, כשהם הקימו בית דיון גיור כאילו מקל, הם שמו בראש כנשיא את הרב נחום רבינוביץ', שהוא שותפו של הרב דיאו ליאור לרודף ומוסר על רבין. זאת אומרת, יש כמיהה של אנשים למשהו מתון. האם הדבר הזה קיים במערכות? התשובה היא לא. למה? אבל אתה מזכיר גם את השבתאות, ואתה מחבר אותה למה שקורה עכשיו. למה ציבור דתי מתון לא יכול לצאת כנגד תופעות משיחיות כאלה, קיצוניות כאלה? כי גם שבתאי צבי סחף. תראי, קודם כל, יש לזה שתי סיבות. קודם כל, טרור זה דבר מפחיד. תראי מה שקורה קצת, שקורה מול חילונים, תראי את ההצלחה העצומה של רצח רבין. טרור זה דבר אפקטיבי. וכמו שקרה לאורך ההיסטוריה היהודית כולה, מהטרור הסיקריקי שהביא לחורבן הבית, לגלות שהביא מרד בר כוכבא, שהיה מרד משיחי, לשבתאות, הטרור זה דבר מפחיד. ודבר שני, האגדה המשיחית היא דבר מאוד מאוד חזק ביהדות. ככה איתה נחמו המון שנים את האנשים שלא הבינו למה אנחנו סובלים כל כך. אמרו להם, חכו בשקט. שיבוא משיח, הכל יהיה נהדר. אבל מה היה משיח? ואז ברגע שאתה מרגיש שהנה בא משיח, זה כמו מישהו שמת מרעב, ופתאום יש את האוכל, הוא טורף. ומאוד ההיסטוריה מראה שכל פעם שהיה את הסחרור המשיחי, הוא נעצר רק בכוח חיצוני. זאת אומרת, או בחורבן, או בסולטן שהכריח את שבתאי צבי להתאסלם, או היום, אם המדינה החילונית תעשה את השינוי ההכרחי, ותתחיל לממן אך ורק חינוך מדעי, דמוקרטי, אך ורק את זה. היא תפסיק לממן את הטירוף הזה. רגע, מה באופן מוחלט. אוקיי, מה זה באופן מוחלט? לא לממן חינוך ממלכתי דתי ששייך למדינה? בוודאי שלא. זאת הזיה. מדינת ישראל מראש, זאת הרי טעות איומה, הייתה וצריכה לממן אך ורק מערכת אחת, עם גוונים. מערכת אחת שהיא חינוך אקדמי, מותאם לגיל. שבו מלמדים פילוסופיה ומכניקת הקוונטים, דברים שאין גם בממלכתי רגיל. אבל יש הורים שכן רוצים שילמדו את הילדים שלהם להתפלל בבוקר. ופסיכולוגיה ופילוסופיה ודמוקרטיה וזכויות להט"ב וזכויות נשים. ואם רוצים ההורים והתלמידים 25% בחירה, רוצים תיאטרון, רוצים גמרא, סבבה. גם שם לא דברים גזעניים. יבואו הדתיים וחרדים יגידו, השתגעת? אנחנו רוצים כמו היום? בסדר, לכו לעבוד. תממנו חינוך פרטי. מדינת ישראל לא יכולה לממן חינוך כזה, ולא בשקל. עכשיו, זה לא רק חינוך. תראי, אומרים בלשכה המרכזית לסטטיסטיקה של 55% מהגברים החרדים עובדים. המספר האמיתי, אם נהיה נורא נדיבים, אולי מתקרב ל-18%. אתה מתבסס על נתונים כשאתה אומר את זה? כן, ודאי. כולל מי שעובד בשחור. איפה ההפרש? הם עובדים כולם בקט. הם רבנים, משגיחי כשרות, ובעיקר מטיפים נגדך, נגד זה שכל באישה ערווה זה לא רק לשיר, אסור לך גם לדבר ברדיו. אוקיי, הדברים האלה ברורים, אני מניחה שאנחנו נקבל הרבה מאוד תגובות על הדברים החריפים שאתה אומר כאן. עוד דבר מאוד מעניין שאתה כותב בספר, אתה כותב שהתפיסה הזו המשיחית שאתה מתאר עכשיו, היא הבסיס של המהפכה המשפטית הזו. ורוב החילונים בכלל לא מבינים שזה הבסיס של החוץ אולי מהשר יריב לוין. מה זאת אומרת, מה הקשר בין הרפורמה בבית המשפט העליון לתפיסה המשיחית הזו, לחמורו של משיח? תראי. הרי יריב לוין הוא לא אדם דתי. אבל בכל מדינת ישראל יש מה שהם קוראים רפורמה, אבל בהפיכה המשטרית, לדעתי יש רק חילוני אחד שבאמת תומך בכל ליבו, וזה יריב לוין, אדם אחד. לא הוא יצר אותה. ויש אולי את נתניהו, זה מועיל לו פרקטית, אבל מי שיצרו אותה,
מי שהגו אותה, מי שחשבו עליה, גורמים כמו מכון קהלת, הם כולם גורמים משיחיים קוקיאנים. אם ראיינת פה אנשים, מי שתומך בה באמת, כולם, הם אנשים קוקיאנים משיחיים. זה רוטמן וסמוטריץ' ובקשי, כל מי שלא תראייני, זה רק שם. מה הרעיון? הרי מה הבסיס? צריך להבין. מה זאת ההפיכה? הרעיון הוא נורא פשוט. ההבדל בין מדינה דמוקרטית לדיקטטורית, זה שבדמוקרטית יש 10 מנגנונים שעשו ריסון כוח, וימנעו שתהיה דיקטטורה. מ10 אלה שבחלק המדינות יש את כולם בדמוקרטיות, בכולן יש את רובם. לישראל יש רק אחד. אין לנו הגבלת קדנציות, ואין חוקה, ואין הפרדת רשויות, ואין הפרדת מדינה, ואין. יש לנו רק קצת ביקורת שיפוטית. אגב, מאוד מאוד מינורית. ביקורת שיפוטית אמיתית, תחשבי, 50 מימי השנה, שבתות וחגים, נשללת זכות התנועה ממי שאין לו רכב פרטי. מה זה? יהודים ולא יהודים לא יכולים להתחתן בישראל, כמו שרק בחוקי נירנברג. בית משפט נורמלי היה פוסל את כל הדברים האלה מזמן. זה אמירות מאוד קיצוניות. זה לא קיצוניות, זאת המציאות. השוואה הזאת שאתה עושה קיצונית. תראי לי עוד מקום בעולם שבו יהודים ולא יהודים לא יכולים להתחתן. זה היה במדינה אחת, זה לא היה בעוד מקומות. עכשיו, זה לא קיצוני, זאת המציאות. לא לקרוא לה בשם זה קיצוני, להיות בת יענה קורה עכשיו. אבל את הקצת ביקורת שיפוטית שיש, הם רוצים להוריד. בוא נחבר את זה. רגע, למה הם רוצים להוריד? כי החרדים רוצים שהם לא ילכו לצבא ויעבדו, והחילונים ילכו במקומם לצבא ויפרנסו אותם. סמוטריץ' ובן גביר רוצים לעשות תוכנית הכרעה ופשלי מלחמה ומחיקת חווארה, בית המשפט עוצר אותם. המחסום היחידי שמונע מדינת הלכה המשיחית הוא בית המשפט. אוקיי, ולכן הם רוצים להסיר אותו מעליהם. אני רוצה לעצור רגע ולחזור איתך רגע לתיאוריה, כי אחד הדברים המרתקים שאתה מדבר עליהם בספר, זה איך השתנתה היהדות. ואני רוצה רגע להניח לעניין הזה של חמורו של משיח, ולשאול אותך לגבי השינוי הזה שהיהדות עשתה. כי אתה אומר בעצמך, יש המון דתיים כאן בישראל שרוצים יהדות מתונה, היהדות בבסיס שלה היא לא כזאת, יהדות מתונה, ואתה אומר, מה שקרה הוא שבמעבר מהגלות לישראל, השתנו כל מיני דברים, והרבה דברים שכל מיני הוגי דעות יהודים כתבו בזמן שהם היו בגלות, קיבלו כאן איזושהי משמעות שהם לא התכוונו אליהם. נכון. למה אתה מתכוון? נכון, תראי. אנחנו לא נספיק, גם אם יהיה לנו את כל השעה, לא נספיק להסביר הכל, אבל ננסה להסביר, כן. המעבר מגלות למדינה הוא מעבר של שמיים וארץ. אתה לא יכול להתנהג אותו דבר. לא רק דתיים, גם חילונים לא הבינו, כי היו למשל חייבים לעשות פה חוקה ועוד כל מיני דברים. עכשיו, הנקודה היא שבגלות היהודים יצרו מנגנונים, אני מציין לפחות 3 מרכזיים, שהם היו טובים לגלות, אבל בארץ המשמעות שלהם התהפכה. אחד מהם, אם הזכרת, נלך לה יותר כאילו דרמטי, כן. אני קורא לו כתבי הילד הבוכה לכרית. מה הכוונה? הילד הכי חלש, שמקים אותו בכיתה, הוא סובל נורא, ובפנימייה או משהו כזה, והוא לא יכול לברוח. דבר היחידי שהוא מסוגל לעשות זה לבכות בלילה לכרית, הם לא בני אדם, הם חיות, שאלוהים יהרוג אותם. כמעט אם נהיה עדינים, למעשה כל הרבנים המרכזיים ביהדות כתבו גם, לא רק, גם כתבי הילד הבוכה לכרית. חוו, ובעקבות זאת כתבו כתבים מאוד קשים כלפי לא יהודים וגם כלפי נשים. אממה. זה לא היה מעשי, גם הציבור לא ידע, וגם זה כמו לכתוב פנטזיה לעוף לירח. זה כמו, ניקח לקיצוניות יהודי שהולך לאושוויץ, ורגע בכניסה, מה הולך? לוקחים אותו ואומר, חיות, אתם לא בני אדם. הנקודה היא שהיום, מה שנכתב כזעקת כאב, הופך להוראת פעולה אלימה. הם לא התכוונו לזה כשהם כתבו את זה. לא, הם התכוונו, זה היה מין נחמה כזאת, זה לא היה מעשי. עכשיו, לא רק זה, יש מנגנון שנקרא לו מטאפוריזציה. במקום כל המציאות החומרית, יש טקסטים. במקום להרוג חיות בבית המקדש, אתה מתפלל. היום חוזרים לארץ, זה היופי של היהדות שהכרתי מסבא שלי, עולם שלם של חסד, של דמיון, שמחליף את המציאות המעשית. אבל היום חוזרים למציאות המעשית, ואז רוצים פרות אדומות, ורוצים להקריב בבית המקדש. אבל זה בשוליים של השוליים של השוליים. לא, בן גביר והרב ליאור זה השלטון, איך שאת יכולה לקרוא לשלטון שוליים? זה כמו שתגיד נתניהו שוליים. הם עדיין שוליים במדינת ישראל. לא, הם לא. הם בלעו, התפיסה הזאת בלעה את יותר מ-90% מהציונות הדתית, את הרוב המכריע של החרדים, גם את המסורתיות. לא, זה ממש, להגיד שוליים, בטח היום, זאת הדחקה, תראי. בשורה, כי אנחנו רוצים לסיים. כן, אבל תראי, זה כמו חלילה, לא, אנחנו, אדם עם מחלה מסוכנת מאוד. אם הוא ידחיק ויגיד הכל בסדר, הוא לא יחיה. הוא צריך להסתכל בעיניים פקוחות, בשביל זה לקרוא את הספר הזה. אגב, הוא רק מתחיל להגיע לחנויות, רק לקראת באמצע השבוע יש אתר עברית, אבל הוא יהיה בכל החנויות. יש אותו כבר באתר עברית למי שרוצה. כן, ויהיה בכל החנויות באמצע השבוע. תקראו ראש השנה, יום כיפור, מתאים. אבל הנקודה היא שקודם כל, האדם בשביל להבין את מצבו, לא יכול להדחיק כמו שאת מציעה, לא שוליים, להסתכל במציאות, ואז הצעה שלי או הצעה אחרת, למצוא את הדרך
שבה אם מה שהוא יודע היום, הוא יכול לשנות את המציאות. כן, ואתה אומר להפסיק מיד את המימון לכל התפיסות האלה. זה מרתק, מרתק. אני בטוחה שאנחנו נקבל הרבה מאוד תגובות על השיחה הזו, ואת השאר תקראו בספר, חמורו של משיח, מהדורה עכשווית, זה יצא עכשיו בהוצאת ידיעות ספרים. ספי רחלבסקי, תודה רבה לך. תודה רבה ליאם. לפחות עם השיר אנחנו נשאר אופטימיים, נכון? מאוד אופטימיים, נפעל נכון. רגע, מה שקורה היום הוא הזדמנות, כי אם לא היה מה שקורה היום, התהליכים, הציבור הקיצוני מגיע לרוב. הוא שם מראה, שוב, זה כמו התקף לב, רגע לפני שתמות, עכשיו יש לך נורת הזרה, זה ההזדמנות לשנות. ואתה עוד מאמין שאפשר לשנות. ברור. תודה רבה, ספי רחלבסקי.